אחרי שבועיים של הפסקה, הבוקר נכנסו שוב לוחמי דובדבן לעיר ג'נין, בירת הטרור הפלסטיני בגל הנוכחי, ועצרו מבוקשים החשודים בפעילות טרור. עם כניסת הכוחות למחנה הפליטים החלו הפרות סדר קשות, זריקות אבנים, השלכת מטעני חבלה וערים מאש חיה. رسالتهم تقول انه في كل اقتحام وفي كل دخول الى محافظه جنين يجب ان نخلف شهيدا لن تثنينا كل هذه الجرائم عن الاستمرار في العيش بكرامه والحفاظ على حقوقنا الوطنيه حتى دحر هذا الاحتلال اللخامين يشيبوا باش ويروا للموت بخموش فلسطيني احمد مسعد بن 18 توشب الكفر بوركين شمزوي الجهاد الاسلامي שלושה חמושים נוספים נפגעו מירי. במהלך הפעילות הדביקו לוחמי צה"ל צו הריסה על ביתו של המחבל ראאד חאזם, שביצע את הפיגוע ברחוב דיזינגוף בתל אביב לפני שלושה שבועות. אביו של המחבל, שמבוקש בידי כוחות הביטחון, יצא ממחבו עם עזיבתם והתרברב בפני ימון. איוסיבקום אללה בעذاب من عنده او بايدينا فتربصوا انا متربصون والله لنهزمهم ان شاء الله قريبا يا اخوان الله اكبر ولله الحمد الله اكبر ولله الحمد. גם לוחמי סיירת גולני ויחידת המסתערבים של משמר הגבול פשטו בשעות הלילה על העיר קבטיה ועצרו חשודים פלסטינים. בסך הכל נעצרו ביממה האחרונה ביהודה ושומרון 12 מבוקשים פלסטינים שעברו לחקירת כוחות הביטחון. הכוננות הביטחונית ביהודה ושומרון, רצועת עזה וגבול הצפון צפויה להימשך לפחות עד אחרי יום העצמאות.